כשיש לאדם נגע בקירות הבית, אז צריך להגיד לכהן. והכהן שמבין שהנגע עלול לטמא את הבית ברכוש שבו, מצווה לפנות את הרכוש שבבית, בטרם יבוא לראות את הנגע. ובכך, אם מטמא את הבית, לפחות הרכוש ינצל. מה הקומבינה הזו? אם יש נגע והכל צריך להיות טמא, אז שהכל יהיה טמא. אלא הבורא שציווה שהנגע מטמא, הוא זה שציווה שהנגע יטמא רק לאחר שהכהן יטמא את הנגע בפיו. בדיוק כך לגבי ראש השנה ויום הכיפורים. כולנו מתחזקים ופתאום נהיים צדיקים לכמה ימים. מה הקומבינה הזו? אלא השם שציווה לא לעשות חטאים, הוא זה שציווה שיש פעם בשנה יום הדין. וביום הזה דנים את האדם באשר הוא שם, לפי הנגעים והחטאים שיש באדם באותה עת. ואם האדם עשה תשובה ואין פה חטאים, הרי דנים אותו כצדיק גמור. לכן בימים אלו על האדם לפנות את הבית, את ביתו הפנימי שבגופו, את הנגעים, החטאים, האבונות, ולעשות תשובה גמורה על הכל, בטרם יבוא לראות את הנגע. ואז כשיבוא יום הדין, יבוא אדם בלי נגעים, בלי חטאים, ובכך יציל את נפשו. כתיבה וחתימה טובה.